שלום לכל הנערים והנערות של בית שמש. מה שלומכם? אני מקווה שאתם בטוב. שמי לימור ואני פסיכולוגית מהשירות הפסיכולוגי החינוכי כאן בבית שמש. ואני רוצה להגיד לכם כמה מילים על איך אנחנו יכולים לעבור את התקופה הזאת קצת יותר טוב וקצת יותר בקלות. אז קודם כל אני מניחה שרובכם כבר בבית, אולי משתעממים, אולי נהנים, אולי אפילו קצת דואגים, מה יהיה עם הבגרויות, עם המתכונות, אלה שזה רלוונטי עבורם. אז קודם כל רצינו להגיד שזה מאוד מאוד נורמלי להרגיש את כל מה שאתם מרגישים. גם אם זה להיות קצת מודאגים, וגם אם זה לשמוח כמובן, וגם אם זה להיות אולי קצת בחשש, מה יהיה. אז אתם בטח יודעים מה זה קורונה, שזה בעצם איזשהו סוג של שפעת, מאוד מאוד מדבקת. פחות מסוכנת בגילאים שלכם, יותר מסוכנת לגילאים היותר מבוגרים, ולכן עדיף כמה שפחות לבוא במגע עם סבים וסבתות, דודים מבוגרים, בכלל אנשים מבוגרים. אנחנו כרגע מערכת החינוך מושבתת ואנחנו נמצאים בבית, אבל אני מניחה שחלקכם לומדים מהבית, חלק לבד וחלק מתוך איזושהי מחויבות שהמורים מבקשים מכם. אז קודם כל זה מצוין, תמשיכו ללמוד. זה חשוב שתהיה לכם איזושהי שגרה, אני מקווה שיש לכם, בטח חלקכם קמים מאוחר בצהריים, כמו בחופש הגדול, חלקכם הרבה בטלפון, רואים סדרות, הכל הכל בסדר גמור. אני מציעה שתעשו גם את זה, שזה בסדר גמור וזה מסיח ומפיג מתחים, אבל גם אולי תעשו דברים אחרים שעוזרים לכם, שעושים לכם כיף ועוזרים לכם להירגע. אני יכולה להציע לכם, אם אתם מאוד מאוד דואגים ואתם מרגישים ככה בגוף תחושות פחות נעימות, אז אני מציעה שאפשר לקחת כמה נשימות עמוקות כדי להרגיע את הגוף שלנו. אפשר לעשות דברים שמסיחים את הדעת שלנו, כמו מה שדיברנו על לראות סרטים וסדרות ולקרוא קצת ולעשות שיעורי בית ולהקשיב למוזיקה, כל מה שעושה לכם טוב. מי שאוהב ושיכול לצייר קצת, לנגן, כל מי שאיזושהי יצירה רלוונטית בשבילו, אז הוא יכול לעשות את זה. אם אתם מרגישים שאתם חוששים או דואגים יותר מהרגיל, חשוב מאוד שתשתפו את הקרובים אליכם. זה יכול להיות או ההורים שלכם, או דודים, או חברים אפילו, מישהו שאתם יכולים לדבר איתו ולשתף אותו על הדאגה שלכם, זה יכול מאוד מאוד להקל ולעזור. חוץ מזה, אני גם רואה שלכם יש תפקיד מאוד מאוד חשוב כמתבגרים בעזרה לאחרים. אתם יכולים להתקשר לסבא וסבתא ולהתקשר לדודים שנמצאים בבית ופחות יוצאים מחוצה ולשאול אותם לשלומם. אתם יכולים לנסות ולעזור בתוך הקהילה, להתנדב בכל מה שצריך. אתם יכולים בעצמכם לעזור לחברים שלכם, לשוחח איתם בטלפון, לנסות לעשות אולי שיחות בזום, שזה כמה חברים ביחד, לעשות מפגשים אולי חברתיים, לא פיזית, אבל מפגשים חברתיים באמצעות הזום או באמצעות השיחות הקוליות, מה שזה לא יכול להיות. תנסו לשמור על קשר אחד עם השני כמה שאפשר, כדי לא להרגיש בודדים או לבד. למרות שאתם לא הולכים לבית הספר, היועצים שלכם והמחנכים שלכם נמצאים שם עבורכם. אני בטוחה שאתם יכולים להתקשר אליהם אם אתם מרגישים חוששים או מודאגים, והם בטוח בטוח יהיו שם בשבילכם. עוד משהו שאפשר לעשות זה, אנחנו פתחנו איזשהו קו חם כאן בשירות הפסיכולוגי. אם אתם רוצים לשוחח עם מישהו, לשתף, לשאול שאלות, כמה שאנחנו יכולים לעזור, אנחנו נמצאים כאן בטלפון 02-633-4555. אני מאחלת לכולנו שתהיה לנו חופשה טובה, אנחנו נמצאים כבר עוד שנייה בחופשת הפסח, ושאנחנו נהיה בריאים ושאנחנו נחזור לשגרה כמה שיותר מהר. להתראות לכולם.